היי כולם, תודה רבה על דיבייט באמת מעניין, שהיה מאוד מעניין לשפוט אותו. היי, שלום! קול, אז הגענו לקריאה וקונצנזוס, שבה המקום הראשון הולך למ"ם אחת, המקום השני למ"ם שתיים, המקום השלישי לאופ אחת והמקום הרביעי לצערי לאופ שתיים. המון מהדברים פה צמודים, ואשכרה באמת דיברנו על הכל, אז בואו נסביר איך אנחנו רואים את זה ומה קורה. ואנחנו נתחיל מבין הממשלות. לא, יודעים מה? אנחנו נתחיל מבין האופוזיציות. הקריאות בצדדים האלה היו מאוד מורכבות ומעניינות בדבר הזה, נתחיל מהאופוזיציות. אז אופ אחת נותנת לנו את הרעיון שמתחילה את הרעיון שאומר, הכתבת הזאת, מצד אופוזיציה. אופ אחת היא זו שמתחילה את הרעיון של ההשפעה המקצועית על הכתבת. והרעיון שהם נותנים לנו הוא שיש הבדל מגדרי עצוב בתעשיית העיתונות. אם היא תלך לעבר הדברים שהם נתפסים כיחסית נשיים, היא תיתקע עוד יותר בדברים היחסית נשיים, ולא תוכל לצאת מהנישה הספציפית הזאת. ובאופן ספציפי מדברים על למה הסקופ הספציפי הזה, לא רק שהוא נשי, אלא גם הוא יגרום לטינה עבורה במערכת של העיתון ובאופן כללי בחברה. היא תתפס, נשים אחרות יכבדו אותה פחות כי היא אישה שכרגע עשתה סנף לאישה אחרת וכן הלאה, ולכן overall היא תקבל פחות הערכה ופחות קידום במערכת הפוליטית. אחר כך אנחנו מקבלים גם ניתוח שהוא תכלס בעיקר ניתוח באינגייג'מנט עם ממשלות, ולא כל כך לתוך הצד שלכם, על למה... לא, שנייה, אני משקרת. אתם ממסגרים את זה ככה, אבל זה לא נכון. אחר כך אנחנו מקבלים ניתוח על זה שזה יכול לפגוע ביכולת של העיתונאית הזאת לגשת לפוליטיקאים וכן הלאה. לא מול הסבר לאיך הדבר הזה קורה, כן? כאילו, לא ברור לי. אני מקבלת מידה מסוימת של כאילו הפוליטיקאים יכעסו אליה כי היא תתפס כתקשורת שמאלנית, אני לא בטוחה עד הסוף למה זה אומר שהם לא יוכלו לדבר איתה או לא יעשו את זה, אבל יש פה איזושהי פגיעה במקצועיות שלה. והדבר האחרון, שאנחנו מקבלים זה איזושהי כאילו פגיעה אקטיבית בדברים שהיא רוצה שיקרו. אז הרעיון הוא, מטרת העיתונות היא לא בהכרח לחשוף את האמת, אלא להגיע לתוצאות שאנחנו רוצים. אני מקבלת את זה to some extent. אני חושבת שיש אתם נותנים דוגמאות ללמה למה זה לא בהכרח חשוב, אבל זה לא באינגייג'מנט עם הניתוח של ממשלה, למה זה אולי כן חשוב, אם את עיתונאית וזה חשוב לך ואת רוצה לעשות את הדבר הזה. ואני מקבלת נזקים פוליטיים מסוימים, כמו קושי מסוים לקדם נשים בצבא ונשים בפוליטיקה, עם קפיצות לוגיות בהרבה מאוד חלקים בדבר הזה. הקפיצה האחת היא באמת הקפיצה שמ"ם שתיים מצביעים עליה, והיא למה אכפת לה? זאת אומרת, למה היא כעיתונאית זה משהו שחשוב לה בכלל? מה היא קשורה למערכת הצבאית או הפוליטית? למה זה משנה? אבל אחר כך יש עוד קפיצות כמו למה, כאילו, אני מקבלת לחלוטין שיהיה שיח משמעותי סביב הדבר הזה, אני לא בטוחה למה התוצאות שלו יהיו התוצאות שאתם מדברים עליהן ולא תוצאות לכיוון השני. זאת אומרת, לא ברור לי עד הסוף איך הדבר הזה מגיע לכדי באמת פחות נשים מקודמות בצבא וכן הלאה. זה מה שאני מקבלת מאופ אחת. בואו נכניס את אופ שתיים. מאופ שתיים אני מקבלת כמה דברים, שאני חושבת שהדבר המרכזי ביותר שאני מקבלת מאופ שתיים זה את הרעיון של לא הולכת להיות לזה השפעה בפועל, כי מי ששונא את מירי רגב שונא אותה בכל מקרה, מי שאוהב את מירי רגב יאהב אותה בכל מקרה, ולכן קשה מאוד שתהיה לזה השפעה בפועל. אני מקבלת מידה מסוימת שלדעתי היא קצת פחותה יותר של למה זה פוגע במקצועית. אז הסיבה שאני מקבלת כאן זה שהרעיון שיתפסו אותה כמי שעוסקת בתפל ולא בעיקר, שנייה, לתפל ולא בעיקר יש שתי משמעויות בדיבייט הזה. משמעות אחת זה שאולי זה לא הדבר הנכון להתעסק איתו, שבדומה מאוד לבעיית פחות נשים מקודמות בצבא או פחות נשים מקודמות בפוליטיקה, גם כאן ממש לא ברור לי למה לך עיתונאית אכפת מהדברים האלה. אני מקבלת שזה אולי טיפה יותר קרוב, אבל יש שם אשכרה אפס ניתוח ללמה אכפת לה,
ולכן יש לי בעיה עם, עם ההשפעות האלה ספציפית. החלק השני של זה הוא שהיא ספציפית תתפס כמי שמתעסקת עם העיקר ולא עם התפל, שבעיניי זה דרך מעט מאוד שונה ממה שעוד אחת אומרת שהיא תתפס כמי שמתעסקת ברכילות ובסנאף ובדברים כאלה, ואני לא חושבת שיש פה הבדל נורא משמעותי מהדברים שקיבלנו כבר ממם אחת. ואז בעצם אני חושבת ש... בעצם אנחנו נשארים שהדבר המשמעותי ביותר שיש לכם זה עניין עדת המעריצים של מירי רגב, שבה כאילו זה לא ישנה שום דבר, אבל אני גם לא בטוחה למה זה את הכף, למה זה מטה את הכף לעבר, לעבר עבור האישה הספציפית הזאת לא לקבל את ההחלטה הזאת. כי שוב, בדומה לדברים שכבר אמרנו קודם, אני לא בטוחה למה, למה אכפת לה. אני חושבת שבסיכום זה מתחיל להישמע כאילו מה שאתן מנסות לטעון זה שהעדת מירי רגב הזאת תתקוף אותה אישית. זה לא ממש נאמר בהרחבה, חיפשנו את זה. מה שאני מקבלת זה לא ישנה, ואנשים לא יקבלו את זה, ואנשים כאילו לא בהכרח יחבבו אותה, אבל אני לא מוצאת את זה בהרחבה כממש אכפת לה אישית בכאב שלה. מה שאני מקבלת בסיכום זה את האמירה, ולכן הן יתקפו אותה אישית. אני לא מקבלת הרבה ניתוח ללמה הדבר הזה קורה, איך הדבר הזה נראה, איך היא מרגישה את זה, מול, אני חושבת, נזקים שהם יותר ברורים לי ללמה הם חשובים לה, על ההשפעות שלה בשוק העבודה וכן הלאה, ולכן יש פה בעיה גם של תיעדוף וגם של העמקה קצת יותר של הניתוח. אני מקבלת שיש לכם חומר חדש בכמה אספקטים שונים, אני פשוט לא בטוחה איך כל אחד מהם יכול לנצח את הבית הראשון שלכם. זה מה שיש לנו כאן. בואו נעשה את האלכסון בין אופ אחת למם שתיים. זה אלכסון קשה, כי אופ שתיים עושים בעיניי עבודה די... מם שתיים עושים עבודה בעיניי די טובה, ולהסביר למה החלק על ההשפעות הפוליטיות של זה הוא לא מאוד חשוב. בעיקר כי לא ברור לי למה אכפת לפוליטיקאית, לדונאית הספציפית מהדבר הזה, וגם כי היו לזה בעיות מלכתחילה. ואז בעצם נשארת השאלה של איך זה משפיע על העיתונאית מבחינת העבודה שלה, הקידום שלה ודברים כאלה. כשמאופ אחת אני חוזרת על מה שיש לנו מאופ אחת, מאופ אחת יש לנו את הרעיון של היא תתפס כנישאית, היא לא תוכל להתקדם וכך, וממם שתיים יש לנו מה אכפת לנו, כל מה שאכפת לה זה מהשם שלה, השם שלה יהיה מוכר יותר, וזה כבר טוב. נורא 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 קשה לשקול את הדברים האלה, בין היתר כי אני לא חושבת שאף אחד מהצדדים עשה עבודה יותר מדי טובה בשביל להסביר איזה סוג עיתונאית העיתונאית הזאת רוצה להיות. זאת אומרת, אתם מניחים שהיא רוצה להיות עיתונאית פוליטית, ומם שתיים מניחים שזה לא משנה, היא פשוט רוצה להיות עיתונאית ושיקירו את השם שלה. אני לא בטוחה, אני באמת לא בטוחה מה מהדברים האלה נכון. ואז אני נכנסת לעומק של הניתוח הזה, ואני חושבת שמם שתיים עושים עבודה טיפה יותר טובה בלהסביר לי איך הדברים האלה קורים. הם ממש עוברים על התהליך של כאילו איך ברגע שאתה מפרסם סקופ אחד, אז אנשים מכירים אותך ואתה מגיע לראיונות ואתה מגיע לדברים וכן הלאה, ואני חושבת שזה ניתוח שהוא קצת יותר תהליכי ולינקי צפוף יותר, מאשר מה שאני מקבלת מאופ אחת, שזה כבר היום יש הטיות מסוימות וזה רק יאשש אותן, כשאני לא בטוחה עד הסוף למה הטיות האלה הן כל כך קשות, איך האישוש הזה באמת נראה בפועל, ולמה האישוש הזה הוא משהו שמפריע לה. זאת אומרת, למה רע לה להיות כזה פרונט פרסן, איך קוראים לזה? למה היא לא רוצה להיות במקום הספציפי הזה וכן רוצה להיות בדברים האחרים, ואני חושבת שאוברול זה שם את מם שתיים מעליכם פשוט על העומק של הניתוח, שבשני הצדדים לא היה מדהים, אבל קצת יותר הולך לטובתם. בואו נעשה צד ממשלות, גם זה דיון מעניין, אתם עשיתם לנו עבודה מאוד מעניינת. אז מם אחת אומרים את... מעניינת זה מלא מעניינת. לא, באמת, אני כיף, תודה, שיפוט מעניין. בין ממשלות, מם אחת אומרים את כל הדברים. ובחלק מהדברים הם אומרים דברים שהם חשובים, בחלק מהדברים הם אומרים דברים שהם פחות חשובים, והם עצמם אומרים שהם לא חשובים. הדבר הראשון שהם אומרים זה המחויבות לחשיפת האמת, שאני חושבת שהם עושים ניתוח טוב, שמסביר למה זה משהו שמאוד מאוד חשוב, גם לקהל וגם לקיתונאים. זאת אומרת, ברגע שהיא כעיתונאית מבינה שהדבר הזה הוא משמעותי עבור אנשים, עבור קבלת ההחלטות שלהם וכן הלאה, היא גם מבינה שזה דבר שלה כעיתונאית חשוב לפרסם אותו וכן הלאה.
ופה אני חושבת שהם עושים עבודה מאוד מאוד טובה. אחר כך הם עושים ניתוח נוסף על קידום והצלחה, ששם הם בעיקר מניחים שבגלל שזה דבר גדול, אז יקדמו אותם, בלי המון ניתוח שמסביר לי למה זה יתפס בצורה החיובית, אלא פשוט זה יתפס. סבבה? זה חלק מהניתוח, זה לא כולו. אחר כך, ושנייה, אני אגיד כאן, אני חושבת שבמה שלהם עושים עבודה טובה יותר בלתאר את עניין הקידום ואיך זה עובד. אחר כך יש ניתוח שבעיקר מנסה לנפנף את העניין של האם העיתונאית היא פמיניסטית או לא. כאילו, האם אכפת לו מערכים פמיניסטיים או מהחברה. אני חושבת שזה עושה עבודה טובה באינגייג'מנט עם אופ אחת שאחר כך באמת מנסה להחזיר את זה, ואז כשאני עושה את ההשוואה ביניכם, כבר אז יש לי בעיה עם הניתוח של אכפת לה מאוד מהסביבה, כי הם הסבירו לי למה לא ממש אכפת לה מהסביבה. אחר כך אני מקבלת עוד ניתוח ללמה המעשים האלה הם באמת סופר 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 קשורים לאיך שאנשים תופסים פוליטיקאים, ולכן זה בין זכות הציבור לדעת כזה, שאני לא בטוחה איך הוא קשור ישירות באופן נפרד ממה שכבר עשינו על זה שלעיתונאית אכפת מחשיפת אמת. אני חושבת שזה, אני מנחשת שזה בעיקר פרימפטיבי או כאילו בשביל לסתור דברים מצד אופוזיציה, אני לא בטוחה מה זה מוסיף מעבר למה שכבר קיבלנו מהאזור הזה. והדבר האחרון שאני מקבלת, זה שזה מייצר הפרדה ברורה ומסר חזק יותר נגד פעולות בעייתיות, שסובל מהרבה מהבעיות שהיו מלכתחילה שאתם מסכימים איתם, כאילו, לא ברור שאיך מה זה. כן, ואתם ממש אומרים. אז בסדר עדיפות יורד, הדבר הכי חשוב שיש לכם זה מחויבות לחשיפת האמת, הדבר השני הכי חשוב שיש לכם זה קידום והצלחה שאתם עושים רמה מסוימת של ניתוח, והדבר השלישי שיש לכם זה דברים פמיניסטיים, אוקיי? כשאני מנסה לשקול את זה מול מ2, אני חושבת שעושים עבודה טובה ולהסביר למה מה שהם אומרים על קידום והצלחה הוא חשוב ולא באמת היה קיים קודם, אני חושבת שהם לא עושים עבודה טובה בלתעדף את קידום והצלחה מעל לסוגיה של מחויבות לחשיפת האמת. אתם מנסים לעשות את זה. אתם טוענים שלה כעיתונאית אכפת מעצמה יותר משאכפת לה מחשיפת האמת, כי כאילו, אדם הכי קרוב לעצמו כזה. אני מבינה את הניסיון להגיד את זה. אני חושבת שבית ראשון עשה עבודה מאוד טובה בלהסביר למה חשיפת האמת קשורה קשר הדוק לתפיסת העצמי שלה. זאת אומרת, הם ממש טוענים שכעיתונאית, האופן שבו היא מרגישה טוב עם עצמה, הוא אם היא חושפת את האמת ואם היא עושה דברים שהם משמעותיים וכן הלאה, ולכן אני לא חושבת שנטו הקידום הוא מספיק, ואני חושבת שאתם מתעלמים מחלקים שלמים בניתוח שלהם לגבי, שנייה, לגבי איך שהיא תופסת את עצמה ולמה היא מרגישה טוב יותר וכן הלאה. כן, שאלה. מסכים לחלוטין, כשנגעתי לזה במשפט ולא ניתחתי, של זה שהיא מתקדמת נותן לה להשיג את כל היתרונות האלה של קידום האמת. אם הייתי מנתח את זה יותר, זה שם אותנו מעליהם, כי בגלל שאני אומר יותר מפורסמת, יש לו יותר השפעה. אני לא חושבת, כי אני חושבת שהניתוח הזה הוא ספציפי למקרה הזה. זאת אומרת, מה שהיא מנסה להגיד זה, כאילו, יכול להיות, צריך לבדוק איך אתה אומר את זה אליי, אבל אני חושבת שמה שהם אומרים זה ספציפית, אם היא לא תחשוף את האמת במקרה הזה, היא תרגיש רע עם עצמה. ולכן, כאילו, אני לא בטוחה שלהגיד, כאילו, לנסות לעקוף את זה על ידי להגיד, קידום הוא בעצם חשיפת האמת, עוקף את הטיעון שלהם, אני חושבת שהטיעון שלהם הוא קצת אחר. כן. מה עם האימפקט הפמיניסטי שלך? אתה מביא את זה לזכותנו, כאילו, את הקטע של כשמכירים אותי, אז יש לי את היתרונות שאת הזה שאני רוצה. כמו כל שאר המקרים של הפמיניזם, כל הקבוצות, לפחות צד ממשלה בדיבייט, במיוחד אגב אתם, מסכימים שזה פחות חשוב. ולכן, it exists. זהו, אז ככה אני רואה את הדבר הזה. שאלות על השוואות. לא עשיתי את הבית ראשון ישירות, אבל אני חושבת ש... הרבה מהדברים האלה הם, כאילו, הרבה מהבעיות שיש לכם מול מ2 הן בעיות שקיימות גם מול מ1, ויש כאן בעיה מסוימת של אינגייג'מנט, לפחות חלק מהדברים שנאמרו. במיוחד אני חושבת שמול סוגיית חשיפת האמת, אני חושבת שאתם עושים אינגייג'מנט עם טיעון שהוא לא בדיוק הטיעון שהם עשו. בדיוק לפי מה שדיברתי עכשיו בהשוואה בין ממשלות. ואז
אותו הדבר בהשוואה לאופשטיין. שאלות על הקריאה. אני לא הבנתי את הנקודה של אינגייג'מנט, לא הבנתי את הנקודה של אינגייג'מנט. בטיעון, כשיש לכם אינגייג'מנט עם משהו שנקרא חשיפת האמת. אתם, כאילו, התגובה שלכם אומרת, לא אכפת לה בהכרח מחשיפת האמת בריק, כי היא עיתונאית ואכפת מדברים אחרים. הניתוח שלהם אבל מסביר למה ספציפית במקרה הזה חשיפת האמת זה משהו שחשוב לעיתונאית הזאת, היא מרגישה את המחויבות לעשות את הדבר הזה. עכשיו נכון שאולי, כאילו, אולי בהקשרים אחרים, בהקשרים של מלחמה, בהקשרים של דברים כאלה, חשיפת האמת זה לא הערך העליון של, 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 של עיתונאי, אבל במקרה הספציפי הזה זה כן משהו שהיא מרגישה מחויבות עליו בגלל הניתוח של, של, של מבחן. אז זאת, זאת אותה כותרת, אבל זה לא באמת אינגייג'מנט ישיר עם הטיעון שלהם. בסדר? קול. מישהו, למי שיש את הלוז ויודע אם יש לנו זמן למשובים אישיים? לפני דקה נגמר הזמן. קול, אז לא. אז ביי. תודה. אפשר על הדרך לתפוס אותך למשוב אישי? אפשר לכבות את המצלמה.